ונדבר על מה שבעיניי, בגלל שזה ספר פרצופים, ובגלל שאני הולכת לדבר איתכם על החשיבות הכי גדולה של התמונת פרופיל, נדבר על מה זה רושם ראשוני. אנחנו רגילים עד היום, עד השנים האחרונות, להיפגש, והמפגש הוא הכי מהותי, והרושם הראשוני הוא הכי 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 מהותי, והיום הדברים השתנו. מדברים על בין 70 ל-80% מהפגישות העסקיות, הן מתחילות בפייסבוק, בלינקדין, באתר שלך. אנשים לא פוגשים אותך ואז מתרשמים ממך, להפך, אנשים שמעו עליך, נכנסים לפייסבוק, רואים קודם כל את הפנים שלך, את ההבעה שלך, את השם משפחה שלך, איפה אתה עוסק, מה אתה עושה, אחרי זה התמונות שלך, אחרי זה הפוסטים שלך, ואז אולי הם הגיעו לפגישה. ואחרי הפגישה זה כבר משהו אחר, אבל... זאת אומרת, כל הרושם הראשוני בעצם, אנחנו מבססים היום על סמך הפרופיל האישי או העסקי. רושם ראשוני, את שאר ההיכרות אני לא שמה כל זה על תמונה או על פרופיל, לגמרי לא. אבל יש משהו שנקרא רושם ראשוני, שהוא קורה בתוך מספר שניות או דקות ספורות, והוא בעיקר על מראה חיצוני, והוא מוקרן מהחיצוני שלנו, מהפנים שלנו, מהשפת גוף, ובעולם החיצוני, להבדיל מהווירטואלי, יש ריח, יש טונציה, יש עוד פרמטרים שהם מתחברים, אבל לגמרי בפייסבוק או בלינקדין, זה קודם כל הפנים שלך. בוא נעבור לשקופית הבאה. ואז אנחנו עוד פעם מדברים על החשיבות של תמונת פרופיל. תמונת פרופיל היא כמו סמל, היא כמו לוגו. כל חברה עושה ברנדינג, כמו שאמרת לי, החמאת לי על הסמל שלי, הוא מייצג את החברה שלי. היום תמונת פרופיל מייצגת אותך. היא משהו שהפנים שלנו מייצגות אותנו בעולם האמיתי. זאת אומרת, כולם יודעים שיש אחידות, יראו אותך מחר, יראו אותך מחרתיים, יעשו איזה סוג של הכללה, זאת אומרת, ידעו שזה אתה, בגלל שיש לך אותם פנים. כן. תלבש משהו אחר, תסתפר, לא יודעת מה זה, הפנים שלך יוצרות אחידות לזהות שלך. אותו דבר בתמונת הפרופיל, התמונה שלך מזהה אותך, ולכן היא מאוד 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 חשובה. היא מייצגת אותך. בואו נעבור לשקופית הבאה. ומפה, האמת שהסתובבתי קצת בחול, כי לא רציתי להביא דוגמאות של לקוחות שלי או חברים שלי, כדוגמאות לא טובות. כן. ופה יש קצת אוסף של כמה דוגמאות. אז פה אנחנו בעצם מתחילים לראות את החשיבות של תמונת הפרופיל. כן. של ההבדל בין תמונת פרופיל, אני לא יודע אם יש פה תמונות טובות, כן. יש פה תמונות טובות יותר ופחות טובות, ואני אתן פה שתי דוגמאות, באמת אפשר לדבר על זה שעות, כי כן. זה באמת מגיע לניואנסים מאוד קטנים. אבל אני אתן פה כמה דוגמאות, משקפיים, משקפי שמש. משקפי שמש זה משהו שאנחנו מכירים כיוצר דיסטנס, זה ריחוק, דיסטנס זה ממקום של ריחוק, כן. הוא נפרדות. צבא, אנחנו מכירים הוא גם לובש, הוא גם חובש כובע, בכלל סוגר את עצמו באיזה סוג של תחפושת, וזה יוצר מאוד ריחוק, אנחנו לא מכירים בעצם מי הבן אדם הזה. עיניים זה ראי לנשמה, זה מאוד חשוב, גם כשאנחנו נפגשים במפגש בין אישי, לא נוצרת אינטימיות אם אתה עומד מולי עם משקפי שמש. נכון. אז אנחנו רואים, ויש המון אנשים עם משקפיים. אני רוצה לשים את זה בפרספקטיבה של בעצם, אם הבחור הזה, כל הקשרים שלו הם קשרים עם חברים שהוא מכיר, כלומר, אם הוא משתמש בפייסבוק רק בשביל החבר'ה, אז יכול להיות שזה מצוין, שזה, לדעתי, תגידי מה דעתך, שהתמונה שלו תהיה איך שבא לו במשקפי דיסטנס. אבל אני חושב שכשברגע שרובנו, רוב בעלי העסקים שצופים גם בשידור, משתמשים בפרופיל להיכרות עם אנשים אחרים, אז כמו שאת אומרת, אז
הרושם הראשוני הוא מאוד קובע. קודם כל, באמת, אם מישהו מכיר אותך, אז ברור שאתה יודע, החברים שלי האישיים והמשפחה שלי מכירה איך אני נראית. זה לא משנה להם איך כן, תופיע. והם רואים אותי ביום יום, אז אתה יודע, זה לא משנה באמת, אני לא מרשימה אותם עם תמונה. כן. אני מניחה, קודם כל שהתכנסנו לשם שיווק וחשיבות עסקית. הפייסבוק באמת, הזהות הווירטואלית שלנו היא מעבר, היא יכולה להיות חברתית, אנחנו רוצים עוד חברים, אנחנו בוחרים חברים דרך תמונות. פייסבוק בפלטפורמה שלה, כשאתה בוחר חבר, אתה בוחר אותם נכון. דרך תמונות. ואנחנו מתקשרים דרך תמונות. זאת אומרת שמי שמכיר אותנו, מכיר אותנו, ואני מקווה שרובנו מנהלים את החיים, אתה יודע, האישיים שלנו גם מחוץ לפייסבוק. אנחנו מדברים פה על אנשים שזאת היכרות, ועוד פעם, עסקית, ורושם ראשוני. מי שמכיר, הרושם ראשוני נעשה, ומאוד קשה לשנות אותו. אפשר לשנות אותו, אבל קשה. כן. אבל לאנשים חדשים, עדיף שהבחור הזה יוריד את המשקפיים ואת הכובע, ויהיה קצת יותר קרוב אלינו, כי כרגע הוא לא מזמין להיכרות. ויש פה הרבה אנשים, אולי הוא לא עסקי, אבל הוא אולי רומנטי, אולי הוא רווק, והוא מחפש... אני לא חושבת שאפשר להכיר אותו דרך תמונה כזאת. לא יעבוד לו בתור רווק. לא, רק אם מישהי יכולה לפנטז מה אולי הוא יכול להיות, כי כן. אין פה שום רמזים שיכולים לתת לי על האישיות שלו, חוץ מאולי שהוא טרנדי. אוקיי. כי הוא לובש נחזור לשקופית. עוד משהו שאפשר לראות פה בשקופית, רואים פה גבר יותר במקום העסקי, הבחור עם החליפה, עם החולצה כן. הלבנה. הוא כן השתדל. הבחור כן הלך לאולפן, אבל הוא שכח דבר אחד, שכשמגיעים לאולפן, הבחור קצת אדמוני, והוא השקיע באולפן, אבל לא השקיע במאפרת. אוקיי. ומה שזה יצר, זה יצר איזה סוג של, איך אני אגיד את זה, להפך, הוא עשה לעצמו רע, כי כרגע הוא נראה מזיע, ונראה נורא אדום. יש כל מיני טכניקות צילום, זה חלק מהידע שלי, זה חלק מהידע של אנשי מקצוע, איך מצטלמים ומה נכון להצטלם. והבחור בזה כבר השקיע, הוא כבר מודע שכדאי לעשות תמונת פרופיל, אבל הוא חסך. ובעיניי היא לא תמונה הכי טובה, היא יותר טובה מהתמונה עם המשקפיים, כבר יש פה משהו כבר יותר מושקע, אבל כן. עדיין חבל. אבל עדיין כאילו היא בעצם יוצרת משהו של לא אמין בגלל לא, הוא מאוד אמין. אני לא יכולה להגיד שהוא לא אמין. אני חושבת שמגיעים לעשות תמונת פרופיל, ואנחנו רוצים להרשים מישהו, אני לא אומרת, תהיו מישהו שאתם לא. אני באמת, המסר שלי הוא לא לעשות פוטושופ, והוא לא להתאפר בצורה מוגזמת, אבל כן, כמו שאנחנו יוצאים מהבית לדייט או לבר מצווה, אנחנו מתלבשים, אנחנו מתאפרים, אנחנו מתקלחים. גם התמונה הזאת צריכה להיות תמונה שהיא קצת עושה לך, היא מחמיאה לך. היא לא משקרת, היא לא מזייפת, היא מחמיאה.